איפה אימא? היא בבית, עוד מוקדם לה. לא מרגישה כל כך טוב. אוקיי. אפשר לזוז? זה סופד אותי? בדרך כלל לוקחים את הכל בביקורת שלך. אה, וואלה. כן, כן. ככה זה עובד. נשק לא עליך, נכון? דעתי ששכחת לי משהו על המטוס. איך היה באמת הטיסה? את יודעת, כרגיל. סליחה, מה זה כרגיל? תספר. בסדר, שנייה. אז מה? נתנו לך ראשון בשפה? כן, אבל אהבתי את התמונה, זרקתי אותו. זה בסדר, אחרי שנתיים. וואלה. לא שמעתי את מלאכי חזקיה, רק פקיסטנים והודים ורעידות אדמה והשטויות שלהם. נדמה שזה בא גם. איזה... לא לשמוע על הפיגועים, כל השרון, נתקויות. אחרי קצת שמתרחקים, עולם אחר. אז נהנה. אנחנו סיימן. דברים שרואים, דברים שמרגישים, שום דבר לא נראה מרגיש אותו דבר. לא נראה אותו דבר. נראה לי גם ככה, רוב הסיפורים שלי עדיין לא לגיל שלך. בת 23, טמבל, לא נראה לי שאתה יכול לחדש לי הרבה. אני עדיין אחיך הגדול, אני לא להאמין שאת תמימה, צנועה, וחסודה. כן, תגיד את זה לאמא. היינו איזה כמה חבר'ה בחדר של איזה בחור אוסטרלי שטייל איתי. אנחנו שם רק מהשנים. עכשיו בסביבות איזה 4 בבוקר, אחרי שנרגענו קצת, אני והחבר שלי החלטנו לחזור למלון. הקיצר, הוא ירד למטה לתפוס מונית, ואני נשארתי לוודא שמה שאני בטח שוכח הפעם לא כזה חשוב. זה היה ארנק, זה שבדקתי. טוב, לא משנה, קיצר. אני יורד למטה. איך שאני יורד, אני קולט בלובי איזו אחת, לא יודע, גרמניה נראה לי, אבל בטח אירופאית. איך שאני עובר לידה, היא עושה לי, רוצה לקנות חיים? מה? כן, זה מה שאני אמרתי. עכשיו אני הפוך תחת, מסטול מת, כן? כן, נו. ואז מה? ואז כלום. אנדרו כבר צעק לי שאני אבוא למונית, ו... הלכתי בהתנצלות והלכתי, אבל הייתי צריך להישאר, כי הבנתי, זה מה שהייתי צריך. מה, גרמניה? כן, גם,
מה שבאמת הייתי צריך זה חיים. משהו שיגיד לי משהו, שיעשה לי משהו, שייתן לי משהו, לא סתם. מה לך עד עכשיו? זה היה חיים של הצבא, חיים של הבית ספר, של אמא, של אבא, שלך. רק לא שלי. זה עדיין אני והכל. אני חושב, אני מבין, אני צריך יותר. אני אולי לא נראה אותו דבר, אבל זה גם בגלל שאני לא מרגיש אותו דבר. באמת אולי מרגיש... השתנית? לא יודע, אולי זה יותר תקווה מהרושה. אני רק יודע שדברים צריכים להשתנות. דברים שלי. משנה כל כך מעט איפה אני ואיפה את את לא כאן את בראש את ברכבת תחתית ואולי את בכלל לא אמיתית והמצאתי שקר ושאכפת לך מתי אני בא מיליוני אנשים לבן ואם בא לבד שיהיה בתנועה שמתחמם שלא נבא שלא נשתה אז איך בבית? איזה מה? נו, את יודעת למה אני מתכוון איך אם? אתה רגילה, אתה יודע מה זאת אומרת אותו דבר? אותו דבר, מה חשבת? עובד בחנות, קושי בבית גם אז כל הזמן מתלוננת אבל לא הייתם אמורים לעזור לה למכור את החנות, לשפץ כבר את הבית? מי יעזור לה? אני כל הזמן בתל אביב בגלל הלימודים. בני יש לו זמן רק ליפה ומיכל. ו... ומה ואיתי? איתי אתה יודע את הסיפור, והוא בטח לא השתנה. ומה עם אבא? לא יודעת. שאר המשפחה, החיים, לא זה... משהו שיש לנו קשר אליו. איך הייתה המשימה שלהם? לא הייתה בסוף. בטח, למה? כי איציק, הדביל הקטן הזה, לא רצה בסיבה בלי אחיו הגדול. באמת. באמת? באמת. אמא לא באמת בבית עכשיו, אה? לא. אף אחד לא עוזר לה? אמרתי לך, אין אף אחד. ואתה ראית... כן, אני... שעות בדרכים, תעצרי פה נאכל משהו. עוד חצי שעה וחצי. כן, אני מת מרעב.
אתה באמת לא נראה לו אותו דבר. אני רואה שתמיד הייתי. אותו דבר. כמו שגוף בגוף נוגע, זה לא אותו דבר. כמו לחזור הביתה מהגשם של החוץ, זה לא אותו דבר. כמו לצרוח פנימה, שזה לא אותו דבר. זה לא אותו דבר, כמו להציל את אמא. זה לא אותו דבר, מלבד הגב.